מספרים על החפץ חיים עליו השלום. הוא, מי שיראה את התמונה שלו, לא ידע שהוא אשכנזי. הוא לא גבוה, מעט שחרחר. אז פעם אחת בא איזה אחד עורך גדול מאמריקה, עשיר גדול, לבקר את הרב חפץ חיים ברדין. אז הוא בא, ראה אותו ברחוב. אמר, תגיד לי, איפה גר הרב הגדול, ועוזם גדול, הצדיק והחסיד, הרב... אמר, לא צדיק ולא חסיד ולא... פח, אתה לא סירת לחי. מה לא צדיק ולא חסיד? מה אתה מדבר? תדע, מי זה, מי זה, חפץ חיים, חבר משנה ברורה, הוא התחיל לצחוק עליו. ברח. הלך לבית שלו, וזה שאל איפה גר חפץ חיים, הוא כאן, מגיע לזה, ראה אותו, וואי, תחיל לבהל לרעוד. אמר לו, למדתי ממך הלכה. מה, עניתי? אמר לו, כן, שאדם אסור לדבר לשון הרע על עצמו גם כן. למדתי ממך הלכה, גם כן.